שלום לכם. כמעט כולם יסכימו שמדינת ישראל צריכה להמשיך להתקיים כמדינה יהודית ודמוקרטית. הסדר לא משנה. אלה שלא מסכימים יכולים לפרוש כבר עכשיו. יפה. עכשיו כולם מסכימים שכדי שמדינת ישראל תהיה גם יהודית וגם דמוקרטית, צריך להגן גם על הדמוקרטית, אבל גם על היהודית. מי מגן על הדמוקרטית? כולנו יודעים. השאלה היא, מי יגן על היהודית? עכשיו תדמיינו בבקשה, תדמיינו שמישהו מציע לנו במתק שפתיים להפקיד את ביטחון ישראל בידי חיילים מהאום. למה? כי הם יפים, חייכנים, והכי חשוב, הם מדברים אנגלית. הייתם מסכימים? ודאי שלא. את ביטחון ישראל צריך להפקיד רק בידי אלו שהדבר הכי חשוב להם הוא המשכיותה של המדינה היהודית. ומה באשר ליהודית? האם הייתם מסכימים להפקיד את ההגנה על המסורת היהודית בידי חיילי האום, או סליחה, בידי היהודים הרפורמים מארצות הברית? למה לא? הם יפים, חייכנים, הם גם מדברים אנגלית. בינינו הם גם הרבה יותר נחמדים מהחרדים או מהמתנחלים, אז למה לא? למה? כי כל אחד יודע שאם זה מה שיקרה בעוד שלושה דורות, לא יישאר הרבה מהיהודית של המדינה הדמוקרטית. אפשר להגיד על החרדים והדתיים הרבה דברים. אפשר להגיד שהם משיחיים, חשוכים, אפשר להגיד שהם לא ליברלים, שהם מתנשאים, שהם לא משרתים בצבא, שהם גם מיושנים כאלה וגלותיים. אפשר לומר שהם עדיין לא הפנימו שליהודים יש מדינה. יכול להיות שזה נכון, זה עניין של טעם, עניין של השקפת עולם. אבל על דבר אחד כמעט כולם יסכימו, את המסורת היהודית, היהודים האורתודוקסים ישמרו עבור הדורות הבאים יותר טוב מכולם, בטח יותר מהרפורמים. אם אנחנו נרצה שהנכדים שלנו יזכרו שהם יהודים, הם אלה שיהיו שם כדי ללמד אותם, האורתודוקסים, החשוכים. אתם חושבים שאני מגזים? בואו נבדוק. בואו נבדוק מה עשו היהודים מהאום, היהדות הרפורמית בארצות הברית. ובכן, תקשיבו טוב, מדי שנה נעלמים מן העם היהודי מאה אלף איש, לא פחות, מאה אלף איש בהתבוללות. בידי היהדות הזאת אתם רוצים להפקיד את השמירה על המסורת היהודית? ליהודים מהאום אין דור שלישי ואלו נתונים בדוקים. עליהם אנחנו נסמוך שישמרו על המסורת היהודית? ל-54% מיהודי האום בארצות הברית אין זיקה בכלל למדינת ישראל. עליהם אנחנו נסמוך שיגנו על היהודית של הדמוקרטית? אולי יהודי מהאום, is beautiful, אבל כשצריך לחפש אנשים שישמרו על המסורת, הם בוודאי לא הכתובת. הרפורמים הם נחמדים, הם יפים, הם ליברליים, הם הכל חוץ מיהדות. היהודים האורתודוקסים לעומת זאת, אולי הם לא יפים, אולי הם לא נחמדים, אולי הם כלום חוץ מן העובדה שהם היחידים שישמרו את המסורת היהודית. חברים יקרים, נשות הכותל הם בכלל לא הנושא. הם בסך הכל כלי משחק בידי גורמים הרבה יותר משמעותיים. בידי כאלה שמבקשים לנתק את מדינת ישראל הדמוקרטית ממדינת ישראל היהודית. להשאיר אותה דמוקרטית בלבד. אם תבדקו מי עומד מאחוריהן, תבינו אותי טוב יותר. אם אתם מאלה שחושבים שמדינת ישראל צריכה להיות גם דמוקרטית וגם יהודית, ושדמוקרטית בלבד לא מצדיקה את המחיר הגבוה שהמדינה היהודית עולה לנו, אז מה לעשות, צריך לסתום את האף, רק היהודים האורתודוקסים יעשו בשבילנו את העבודה. ועוד מילה לסיום. מה הייתם אומרים אם חברה שמזייפת שעוני רולקס הייתה מנהלת מאבק ארוך שנים עם החברה המקורית רק כדי שהחברה השוויצרית תעניק לחברה הסינית הזייפנית חותמת של שעונים מקוריים? האם לא היה בכך הוכחה מי מקורי ומי חיקוי? הבנתם חברים? יש שתי קבוצות ששומרות על המדינה היהודית והדמוקרטית. החילונים שומרים על המדינה הדמוקרטית והחרדים שומרים על היהודית. היהודים מהאום לעומת זאת, אלה מארצות הברית, לא שומרים על המדינה הדמוקרטית וגם לא על היהודית. הם פשוט מהאום, לכן הם גרים בחו"ל. כל טוב לכם.